השנה הוחלט על מהלך משמעותי של הקמת מושב חינוכי בכנס הסייבר הבינלאומי של סדנת יובל נאמן, במטרה לחשוף את בני הנוער לסוגיות המורכבות שאיתן מתמודדים מומחי וחוקרי עולם הסייבר. אך לפני שנתחיל ביום המרתק אשר לפנינו, רציתי לשתף אתכם תחילה בתחושת הגאווה הרבה שממלדת ליבי כשאני רואה בקהל 570 בני נוער שמתעניינים בסייבר וסקרנים וצמאים ללמוד על התחום. שלום לכל הקהל הנפלא הזה שאני רואה פה ושמח לראות אולם מלא בבני נוער עוסקים בסייבר. דבר אחד שאני רוצה לומר, למה חשוב לפתח את התוכנית הזאת? כי בעצם אנחנו רוצים להיות בפסגת הטכנולוגיה העולמית, להוביל את העולם תמיד צעד אחד לפני כולם. סייבר זה כנראה העולם של היום מחר, אנחנו כבר בעצם כבר מחר, ומדינת ישראל רוצה להתמודד עם שדה הטכנולוגיה העתידי, שהוא כנראה גם שדה הקרב בהרבה מאוד מובנים, בהרבה מאוד מובנים הוא שדה קרב עתידי. ככל שאנחנו נעמיק בהכנה של אנשים להתמודד עם העולם הזה, נוכל להמשיך להוביל את מדינת ישראל למקום בטוח. אני חושב שזו תוכנית שאולי הכי חשובה שיש למשרד החינוך היום להציע. אין ספק שכל מי שיש לו אפילו קצת זיקה למחשבים חייב ללכת לתוכנית סייבר כזו או אחרת. זו תוכנית שמפתחת, מעצימה ומלמדת אותך דברים שבחיים לא חלמת. האתגר בסייבר היום הופך להיות מורכב יותר בהשוואה לכמה שנים אחורה. אנחנו לא יודעים מה צופה לנו המחר, ולכן אנחנו צריכים ללמד את התלמידים האלה איך ללמוד, איך לחקור, איך להתמודד עם בעיות בעצמם, בלי בהכרח שיהיה את התשובה לזה.